רבה שבאת. תודה רבה, הנה אבי בלבי, עיתונאי סביבה. שלום. אם עורך דין סודרי מתלונן על המהירות והשטחיות של דיונים בבית משפט, אני יכול לפנות לגוף שנקרא ועדת השרים. זה הממשלה שהיא שרים שדנים בהצעות חוק פרטיות, וזה בדרך כלל סרט נע של 20 הצעות ב-10 דקות או משהו כזה, שחלק גדול מהשרים לא יודעים מה מדובר, וזה אני אומר מפי חלק מהשרים עצמם. אחת כזאת הולכת לעלות הצעת חוק מאוד חשובה בעיניי ביום ראשון על שולחנה של הממשלה, תיקון לחוק החופים. שתי שורות במה מדובר. אגב, הזדמנות טובה בעיניי לראות עם הממשלה בצד של ההון או בצד של העם, לשם שינוי. חוק החופים עבר ב-2004, חוק מצוין, שאומר אסור לבנות 100 מטר מקו המים בישראל, 300 מטר, בין 100 ל-300 צריך ועדה מיוחדת. אלא מה? בחוק לא לקחו בחשבון תוכניות רטרואקטיביות, זאת אומרת, הוא חל רק מ-2004 וצפונה. ואז מה שקורה זה שכל יומיים צצה איזה תוכנית מהארכיב משנות ה-60 או ה-70 או ה-80, על מגדלים באחזי ועל בצת ופלמחים שהיה בזמנו, ונתניה ובת ים, ועוד כהנה. היום יש רשימה של יותר מ-20 חופים שמאוימים בבנייה מסיבית. באים 20 חברי כנסת מכל קצווי הבית, מדוב חנין ועד אריה אלדד, שאלתי אותם אגב עם זה, וגר זאב עם כבס, אמרו לי, זה גר דוב עם אריה, ודרך, אפילו ח"כים מהקואליציה, פעילי הסביבה ידועים, אופיר אקוניס וקרמל שמה הכהן, משה גפני מיהדות התורה, 20 ח"כים מניחים הצעה לעשות את זה גם רטורדי, כלומר, הצעות, תוכניות לבנייה על החופים יובאו לדיון באותה ועדה ולא יעברו אוטומטית רק עם ישנות. לקראת זה, הפורום לשמירה על החופים, הכינו סרטון קצר, קומי כזה, להראות את מצבנו. שהיה בזמן האחרון בחוף, זה זה טוב לעומת מה שקורה. כן. אז זהו, יום ראשון במשלה נראה מה קורה. עוד מעט תדברו על הירידת מחירים של חלק מהמוצרים בגלל הורדת מכסים. יש לזה גם צד שני, כמו שזה נראה כרגע, צפויה בחודשים הקרובים עליית מחירים משמעותית של מוצרי מזון, בגלל גל חום אדיר בצורת חסרת תקדים, כנראה שמוגדרת כגדולה ביותר ברבע מאה האחרונה במערב התיכון האמריקאי, שפגעה משמעותית בייצור של חיטה, סויה, תירס, משולש הזהב של חומרי הגלם בעצם של תעשיית המזון העולמית, כמעט בכל מה שאנחנו אוכלים היום יש אחד משלושתם, ובשוק העולמי כבר היום יש עלייה של 20-30% במחירי המוצרים האלה, כשגורמים בתחום אומרים שזה לא קורה כרגע בישראל, בעיקר בגלל החשש עוד מהמחאה החברתית, רשתות השיווק וכן הלאה, מנסים להוריד פרופיל, אבל זה יקרה. עכשיו, ארגוני סביבה כבר בעצם אומרים, זה בדיוק מה שמדעני האקלים, על זה הם דיברו ומזה הם זירו, כשהם אמרו, אירועי אקלים קיצוניים, התחממות גלובלית, בצורות, שיטפונות, וכן הלאה וכן הלאה, יבואו לידי ביטוי בסופו של דבר. זה לא, כשמדברים על העתיד האקלימים, כולם מדמיינים איזה יום אחד נוראי, שבו האוקיינוסים יציפו את החופים. לא, התהליך הוא התהליך הדרגתי, תהליך שבו קורים דברים, ולאט לאט זה קורה בכיס שלנו. כמובן, כמובן צריך לסייג ולהגיד, שעלייה של מחירי מזון זה לא דבר שהוא מושפע רק מגורם אחד ורק מבצורת אחת, יש לזה זה המון וקטורים והמון מרכיבים, אבל אנחנו הולכים, הקשר בין אקלים לבין הכיס שלנו הולך ונהיה ברור יותר ויותר. ואם כבר מדברים על אקלים, אז גרינפיס נמצאים בקמפיין עולמי נגד קידוחי נפט, ועוד מעצמות ותאגידים שונים מתקוטטים על היכולת למצות את אוצרות הטבע שיש מתחת לאדמת הקוטב הצפוני, והראשונים שיפגעו עוד לפנינו זה דובי הקוטב. אז גרינפיס בסרטון עם מוזיקה של רדיו, דרך אגב, שלחו דוב קוטב כזה לשוטה להיות פליט ברחובות לונדון. בואו נראה.
שאלתי את עצמי את זה כשראיתי את זה. איך אני מעצימה מוחשבת? לא יודע, אבל אני יודע שדובי הקוטב מעולם לא נראו הגמומיים יותר. ממש. אגב, כן, כן. אגב, לא יודע אם אתם שם לב, מדי פעם אנחנו מראים דברים של גרינפיס, ארגוני הסביבה נהיים יותר ויותר יצירתיים ומתוחכמים. ואם נהיה לכם כבד בלב בגלל הסרטון הזה, תראו את הסרטון הזה של דובי קוטב, אם בא לכם קצת זה, תראו את שני גורי דוב הקוטב האלה. גם את זה איך צילמו אגב. חמוד מאוד, תודה רבה.